מתן, אני רואה שבנית פה משהו ממש מגניב, מה זה? זה מתקן של לונה פארק. אוקיי, מגניב. טוב, ומה בעצם עשית פה בקוד? אני עשיתי זה מתחיל בכלל, אמרתי לכם בסרטון כבר הראשון. כן. זה בוחר את המהירות של הליסטוביה. איזה מהירות בחרת? מהירות תפתח, בינונית. אפשר לראות? איזה סוגים יש? יש הכי חלש, יש קצת חזק ויש הכי חזק. טוב, תעשה את הקצת חזק, למה אנחנו לא רוצים שהם יקיעו בלונה פארק. בסדר, טוב. אוקיי, מה אחר כך? זה עושה שזה יעשה הכל באותו הזמן. מה זה הכל? איזה דברים יעשה באותו הזמן? גם מה שלמטה וגם מה שלמעלה. אוקיי, אז מה יש למעלה? יש גם כזה 5 סיבובים שהסתובב, כבר הראיתי לכם גם. כן. ויש כזה שזה עושה... זה עושה כל מנוע שיסתובב לכיוון אחר. נכון. אחד מסתובב ימינה והשני שמאלה. יש לנו בעצם פה שני מנועים, 1 ו-2, אחד לקרוסלה העליונה ואחד לכל המתקן. בואו נראה איך זה יעבוד. מגניב. רגע, ומה יש למטה? ומה למטה עושה? מה עושים פה למטה? זה עושה שזה נסגר אולי? לא, זה עושה שזה יעשה באותו הזמן. לא זה. כן, שזה עושה באותו הזמן, כמו שזה למעלה. יעשה אותו זמן כמו למעלה. מה למעלה? מסיבובים. אוקיי, ומה למטה זה עושה באותו הזמן, בזמן שזה מסתובב? שירים. אוקיי, שירים מגניבים. טוב, בסדר, סבבה. יאללה, אז תפעיל ובוא נראה איך זה עובד. איזה מתקן מגניב. ראיתם? יפה מאוד. להתראות, הסרטון הזה נגמר, ביי ביי, להתראות.